שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם למה אני לא אוכל עלים וגבעולים שאין להם צורה של פרי. כמו שאני לא אוכל עץ, כי אם אני אוכל עץ השחטתי צמח חי, כמו שאני לא אוכל פרה, כי אני לא רוצה להשחית חיה, ככה אני לא אוכל פטרוזיליה, כוסברה, שמיר, גת, כל מיני עלים וגבעולים שהם לא פרי. הרעיון בפירות, הרעיון המרכזי בפירות, שאתה לא משחית בריאה. למה אתה לא משחית אותה? כי יש לו קליפה. הקליפה של הפרי היא הגוף של הפרי, כי היא מכילה את הפרי. ואם אתה מחזיר את הקליפה מעל השורש, אז מה יקרה? הוא מתפרק שם, ואז בגשם מחלחל אותו אל השורש, השורש מקבל אותו, מניב אותו להיות פרי מחדש. וככה יוצא שהפרי שאכלת ממנו הוא לא מתקלה. זה בדיוק הסיבה למה יש לנו פירות. שאני אוכל מפרי של עץ, אני לא אוכל את העץ, אני אוכל מהפרי שלו. והפרי הזה יחזור להיות פרי מחדש, כי אני אחזיר את הקליפה מעל השורש. השורש יקבל את הקליפה, יניב אותה להיות פרי מחדש. אז כל החוכמה של הפירות זה לתת לנו אפשרות לחיות מבלי לחלות שום דבר, מבלי להשחית שום דבר, לחיות בשלום, בהרמוניה עם כולם. אז כל מה שאנחנו צריכים עכשיו זה רק לדעת להבחין מה נחשב פרי שראוי לאכילה ומה לא נחשב פרי. אז מההתבוננות שלי גיליתי שכל דבר שיש לו קליפה ותוכן בצמחים, כל צמח שיש לו קליפה ותוכן, שכבות חיצוניות ושכבות פנימיות, השכבות הפנימיות נחשבות תוכן של הפרי, אלא אם כן יש שם זרע אז את הזרע לא אוכלים, והשכבות החיצוניות נחשבות קליפה. וכאן זה נותן לנו מקום לצמחים שלא יכולנו לחשוב לאכול אותם אם לא שיש לנו את העיקרון הזה של קליפה ותוכן. אז יש לך שומר, יש לו שכבות, אבל החלק התחתון שלו נראה כמו פרי. יש לך חסה אייסברג, שגם כן העלים מתקפלים לצורה של פרי, עגול כזה, ויש לו עלים חיצוניים שמתקפלים לבחוץ עם הקליפה שלו. יש לך כרוב וכרובית, שיש להם גם כן עלים חיצוניים, והתוכן שלו מקבל צורה של חצי עיגול כזה, או עיגול שלם, גם כן, כמו פרי. יש לך סלרי, שהוא מזכיר לנו קצת את השומר, יש לו שכבות משותפות בחלק התחתון שלו, והוא מרכיב צורה של פרי גבעולי. יש לך בקצ'וי זה כמו גבעולים כאלו, גם כן מסודרים בצורה של שכבות. אז כל אלו אפשר לאכול אותם, רק שימו לב שסלרי יש לו בפנים סיבים כאלו שהם לא נבלעים. אם אתה בולע אותם, אתה בולע משהו גוש כזה. אז בכל הדברים האלו אתה לועס, מקבל את הנוזלים, פולט את המוצקים, משקיע אותם באדמה, וזהו. באדמה מעל השורש שלו כמובן. אז זהו חברים, זה היה הסיבה למה אני לא אוכל עלים וגבעולים שאין להם צורה של פרי. כי מדובר בצמח, וכמו שאני לא משחית עץ, אני לא אשחית צמח. וזהו. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!